כמה זמן לוקח להם להכניס אותנו? את צריכה להירגע ברזית. הכל זה בסדר. את צריכה פשוט לנוח. נראה לי שאני צודקת. ואת לא. בבקשה ברזית, שבי ותנוחי. נו, מה זה השיר הזה? אני מקווה שהכל בסדר איתם. כן, גם אני. סליחה. את רוצה לאכול משהו? לא יודע. אוקיי. נו כבר. משפחת דוג? היכן משפחת דוג? זה אנחנו. בבקשה, בואו איתי. תהיה אמיצה, זה יעבור. תודה. נראה לי. בואו בבקשה. אוקיי בנות, יש לי בשורות טובות ובשורות רעות. אוקיי, החדשות הטובות שקוקי בסדר. איזה כיף. והוא בריא? כמובן. הוא בריא ושלם. יופי. החדשות הרעות, מוקה היא הייתה יותר מדי קרובה לאש, וקוקי למזלו הוא היה רחוק ממנו. אני לא יודעת איך זה קרה בדיוק, אבל מוקה לא שרדה. אני מצטערת. מה? מתי גיליתם את זה? ישר שהגיעה לבית חולים. היא פשוט לא נשמה? כן, משהו כזה. אפשר אולי לראות את קוקי? בטח, בואו מכאן. ברזית, בואי. את באה? ברזית, בבקשה. אני מאוד אהבתי את מוקו, והמשפחה שלה מצמצמת. בבקשה, אני רוצה לראות את קוקי. בואי. אני הבטחתי לאבא ואמא שלא יקרה עם כלום. קוקי. אני שמחה שאתה בסדר. אני אשאיר אתכם לבד. מסכן קטן. הוא נפצע קשה. כן, הוא בדיוק אכל, אז עכשיו הוא טיפה מנמנם. עוד כמה דקות תעירו אותו. תודה. אוקיי. אני שמחה שהוא בסדר. כן.
אני מאוד רוצה את מוקה עכשיו. אני לא מאמינה שאני לא אראה אותו יותר. כל הצחקוקים שלה, כל הבלגן שהיא עושה לנו. אני אתגעגע. אבל היי, תדעי. לפחות יש לנו כאן את קוקי. הוא יהיה איתנו. אל תדאגי, הכל יהיה בסדר. כן. אומייגאד, קוקי. היי, התגעגענו אליך. איך אתה מרגיש? בסדר. תודה. ואני מצטערת. אני רק שכחתי להגיד לכם שלקוקי יש בעיה קלה של, אתם יודעות, מחיקת זיכרון. מה? אז הוא לא זוכר כלום? הוא לא זוכר מי אנחנו? משהו כזה. מה? כאילו, זה לא יכול להיות. כן, הוא קיבל מכה מאוד מאוד חזקה בראש, והוא החליק באמבטיה. אז הוא ממש קיבל מכה חזקה בראש. וגם ברגל. אז הוא לא זוכר כלום. אני מצטערת. זה בסדר. הוא יהיה פה כמה ימים, ואנחנו נטפל בו, כמו שצריך. תודה. אני מצטער לבאס אתכם, אבל אתם יכולים להגיד לי מי אתם? קוקי מתוקי, אנחנו האחיות שלך. כן, אנחנו המשפחה שלך. אז אתם כאילו חברות שלי? לא חמודי, אנחנו איתך. אנחנו משפחה שלך, אנחנו נשמור עליך. אוקיי. וטיפה כואב לי הרגל, כי נשרפתי איכשהו. אני לא זוכר. אני חייב לישון. בטח, אנחנו מבינות אותך. אני אוהבת אותך. כן, גם אני אוהבת אתכם. לך לישון מתוק, אנחנו נהיה פה איתך. אוקיי. אני לא מאמין שלא זוכר כלום. אתה יודע, לא יהיה יצא מפה. אל תדאג קוקי, הבטחתי שאני אשמור עליך ואני אשמור עליך. אני אבוא לפה בעוד כמה שעות. מרגישה בסדר ברזית? המשפחה שלנו מתמצמת. אני לא יכולה יותר. גם אני, אבל אנחנו חייבות להיות ביחד. אנחנו חייבות לשמור אחד על השנייה. במיוחד על קוקי. הוא לא זוכר כלום. חייבים לשמור עליו. את צודקת. קדימה. מה נעשה עכשיו? אל תשאלי אותי. את השכל פה. קדימה. נראה לי שיש מצב שאנחנו הולכים, את זוכרת לחבר שלך ספידי? אנה, זה לא אפשרי, אוקיי? מה? למה? סיפור ארוך. בקיצור, מה עושים? לא יודעת. אולי בוקס? אוקיי. את רוצה? לפחות שנשאר אצלו כמה ימים לפחות. אוקיי. אז ביי.
אני אחזור עוד מעט קוקי. לפני כן, אני רוצה לראות את הבית. מה? איך שהוא נשרף? אני פשוט רוצה לדעת. פשוט אני רוצה להיות שם. אבל הכל שם שרוף. למה? אין לי מושג. את רוצה? אני איתך. בואי.